מה חובתו בעולמו ולמה שצריך שישים מבטו ומקומתו בכל ימי החייו אשר הוא עמל. אפשר לחקור דברים, אבל החקירה היא תמיד תהיה ממני וחוצה, בעולם החיצון. אליי פנימה, אני לא רוצה שהחקירה תגיע. אתה יודע למה? כי זה יגביל אותי. אני לא רוצה לדעת את האמת, כי אם אני יודע את האמת, זה יגביל אותי. מה אני צריך לדעת את האמת? אל תשאל שאלות, ג'ורג' משקרים, אחי. לא רוצה לדעת את האמת. אני מעדיף לא לדעת, ומילה שאני לא יודע, אז אני לא עושה, אז אני לפחות לא יודע, אין לי מצפון. למה אנשים כל כך הרבה מנסים להכחיש את התורה, להכחיש את המצוות, להכחיש את הכל? למה? אתם יודעים, מישהו סיפר לי היום, הייתי בבת ים, היה לי איזה סידור שם, אז בעל החנות אומר לי שאתמול היה אחת מהחטופות שרצו לעשות איזה משהו תורני כדי לזכותה. אז באו מהחוג שלהם במשפחה וכו', ונלחמו מהם בכל כוח, שהם לא מוכנים שיעשו שום דבר שקשור לתורה, לעזור לה. למה שאלו אותם? כי לזה לא יעזור. נו, זה יזיק. אם היה בא עכשיו מחשב זולו, ולוקח חול ועושה ככה, שופך ביצים, שם למעלה כמון, פלפל שחור, שם על זיתית, תאמין לי, כולם אומרים, מוציא עשן, מכבד את האור, וואו! מישהו היה מתנגד? לא. דוסים! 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 מה, מצווה? בעיה במצווה? למה אתם מפחדים? למה מפחדים שאנשים יניחו תפילין במדינת ישראל? הדתה! חסר לאנשים שהם עושים שטויות. הכל מותר אח שלי, הכל... כשמגיעים לתורה פתאום, מה קרה? מה קרה? אז הוא שם תפילין, מה, יהיה לו חור במוח? אתם יודעים שהסינים יש להם מחקר, אנחנו לא צריכים את המחקרים האלה, אנחנו עושים את המצוות, כי השם אמר, שהלחיצות, איפה שהתפילין שלנו יושבות, בדיוק פה ופה, מה שנקרא עורף מול פנים, שזה תפילין נמצאים פה במקום שמוחו של תינוק רופס, ופה מאחורה על העצם, שזה בעורף, זה הלחיצות האלה, זה מועילות מאוד למוח. אני עושה את זה בשביל הלחיצות במוח, אני עושה את זה בגלל שהשם אמר. אבל דרך אגב, גם יש לחיצות במוח.